של אתי אופק, פקידת סעד מחוזית בסדרי דין. הגענו אליה, תראו איזה וילה היא גרה, תסתכלו על זה בגלילה. איזה וילה היא גרה. מעניין מאיפה הכסף לכאלה וילות בחיפה. גם אזור לא רע בכלל. אנחנו הגענו אליה כי אתי אופק היא אימת האבות הגרושים בכל גזרת הצפון. היא מנתקת האבות מהילדים שלהם, שמה אותם במרכז קשר, לא שמה אותם, משחקת איתם. ובאנו במיוחד לאיזשהו אבא שתכף תשמעו. ערב טוב לכל דיירי הרחוב. ערב טוב. באנו לספר לכם שיש לכם שכנה בשם אתי אופק. השכנה שלכם שקוראים לה אתי אופק היא עובדת משרד הרווחה. השכנה שלכם שקוראים לה אתי אופק, התפקיד שלה זה פקידת סעד מחוזית לסדרי דין. פקידה. התפקיד שלה לעשות הסדרי ראייה בין הורים לילדים שלהם. אבל במקום שהפקידה הזאת תעשה הסדרי ראייה בין הילדים להורים, היא מנתקת אבות מהילדים שלהם. אתי אופק היא אימת האבות הגרושים במחוז הצפון. כל האבות הגרושים מתפללים שלא ייפלו בידיים של אתי אופק, כי כשהם ייפלו בידיים שלה הם לא יראו את הילדים שלהם יותר. אנחנו הגענו לכאן היום כי יש איזשהו אבא שקוראים לו ניסים. אתי אופק לא עזבה אותו עד שהאבא הזה קיבל סרטן לפני כחודשיים. לפני חודשיים כשהוא קיבל סרטן, השופטת של ניסים החליטה שאתי אופק תיתן לו לראות את הילדים שלו במרכז קשר. אבל אתי אופק הגישה התנגדות. אתי אופק לא רוצה שהוא יראה את הילדים שלו. זה תפקיד של פקידת סעד במשרד הרווחה במדינת ישראל. אתי אופק, את בסך הכל פקידה. כל מה שאת צריכה לעשות זה תפקיד פקידותי. לתת לאנשים ולאבות לראות את הילדים שלהם. לא לגרום להם לסרטן. וזה מה שעשית לאבא ניסים. לא עזבת אותו עד שהוא קיבל סרטן. אתי אופק, ראש השנה עבר, עכשיו יום כיפור, אין כפרות על מה שאת עושה לאבות במדינת ישראל. אבא, המקום שלו עם הילדים שלו, ולא במרכז קשר. אתי אופק, אני מאחל לך את מה שקיבל האבא אלייך בחזרה. בגללך ניסים לא רואה את הילדים שלו. תתפייסי! מנתקת את הילדים מההורים שלהם. אבא קיבל סרטן, עד שהיא לא קיבל סרטן לא עזבה אותו, לא נותנת לו כבר שנתיים לראות את הילדים שלה. שנתיים. בית משפט החליט לפני חודשיים, בית משפט החליט שהיא תיתן לו לראות את הילדים. היא הגישה התנגדות במרכז קשר. היא מתנגדת, היא מצפצפת על החלטות של שופטים. ומה, וזה ככה זה מתנהל במדינה, אח שלי. אלפי אבות, 150 עד 200 אבות מתאבדים. לא, אני בסדר. 150-200 אבות מתאבדים בשנה. אתה יודע למה? אתה יודע למה? בגלל אנשים כמוה. מנתקים אותם מהילדים שלהם, משרד הרווחה, בדיוק אלה, עובדות סוציאליות, שהתפקיד שלהם לגרום לאבא ולאבא או לאמא לראות את הילדים שלהם במרכז קשר. להיפגש איתם בכלל. כן. אין בית משפט, היא מצפצפת על בית משפט. בית משפט נותן החלטה, היא אומרת לא. במקום לכבד את ההחלטה של בית משפט, היא עושה מה היא רוצה. אני פעיל חברתי ואני עיתונאי שמתעסק בזה, אני עוזר לאבות האלה וגם לאמהות. אתה יודע מה הם עושים? הם מנתקים את האבא, מוציאים אותו מהתמונה. אחרי שהוציאו את האבא מהתמונה, האמא נשארת ככה. רוצה עזרה, נכון? אני פונה לאותן עובדות סוציאליות, מה הן אומרות לה? את לא יכולה לדאוג לילדים שלך? בואו ניקח לך אותם לאומנה, למוסדות, לכל מיני מקומות. זה מה שהם עושים. זה מה שאתי אופק עושה. מנתקת ילדים מההורים שלהם. שיהיה לך שנה טובה. כל טוב. שנה טובה.